את רחבת הכותל למספר אזורי ניהול. בסדר? רחבת גברים, נשים, רחבת הדגל, רחבה עליונה ורחבת החניה. יש פה גם את 803, שזה ציר הכניסה. תפקיד הסדרנים הוא קריטי. אנחנו נותנים שירות בשתי היבטים. ההיבט הראשון זה היבט בטיחותי. זאת אומרת, מניעת טיפוסים, הכוונת קהל, הסבר לקהל, והיבט שני זה היבט תפעולי. חבר'ה, עשיתם הכל, ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. והדבר הזה, אני אומר לכם, אין לו אח ורע. ביום האחרון לתת את הפוש האחרון, לצאת החוצה פה כמו מילוע של תותח ולסיים את הערב טוב. אין ערוץ שאין לו אולפן פה, אנחנו משודרים כבר מלפני שעתיים. בבקשה להתקדם, לא יעמוד למעבר, תודה רבה. רבותיי, להתקדם פנימה בבקשה, להתקדם פנימה, תודה. בגלל שקיפות הקהל, אנחנו יורדים תת-קרקעי ועולים חזרה למרפסת, בסדר? המאבטחים מובילים אותך. יונתן מזרחי. עבודה טובה, שים לב. חברים להתקדם, קדימה. יש עוד פעם מישהו על חפ"ק, אין צורך במגפון. נראה מעולה. אנחנו בשלב סטטי. חפ"ק, אנחנו בסגירת שערים. חברים, אני מבקש באמת בכל זאת של בקשה, בבקשה מכם, תלכו אחורה, אנחנו לא רוצים להשתמש בכוח. חפ"ק, אני רואה צוות ברור. אני רוצה שתמנע טיפוסים במרפסות לגבות. תזהירות בזהירות, זה לא יצא לכם כלום. נהניתי מכל רגע, באמת, לראות את הדברים. אני אגיד לכם מה נתן לי את התחושה הכי טובה בסוף. הצוות נמצא בנקודה אחת, הצוות נמצא בנקודה שנייה. וואלה, תמונה מלאה של הרחבה. כל הזמן שומע תגובות, קצינים של פיקוד העורף, קציני משטרה, בכירים, הלסת נשמטת להם מההתנהלות של האירוע הזה, באמת. וכל אחד שואל איך זה עובד, איך זה קורה. מודה לצוות הזה באלפי מילות תודה והערכה, כל נושא הניהול וניהול הבטיחות, גם מבחינת הטבלאות, גם מבחינת החלוקה שלפני. אז תודה רבה לכולם, לחג שמח.